אתם מכירים את התופעה הזאת, כן? כשפעם ראשונה אתה מרוויח 1,000 שקל ראשונים בחודש, אני גבר. הייתי מדריך הראשונה, אני אמיתי. הייתי מדריך בקדה. כן. אחרי שאתה מרוויח 10,000 שקל ראשונים בחודש, אתה אומר... את זה אני ארוויח בקלות, כן? אחרי שאתה מרוויח 50,000 שקל ראשונים בחודש, על 10,000 שקל אתה מסתכל כאילו, מה זה בדיוק היה? כאשר אתה מתחיל להרוויח 100, 150, 200,000 שקל בחודש, אתה מתרגל ללייפסטייל אחר לגמרי. אתה חושב בסכומים אחרים לגמרי, סניה. ועכשיו המפתח. שימו לב, חבר'ה, כל אנשי עסקים גדולים שעברו נפילה כלשהי, היו רגילים כבר לאיזשהו סכום להרוויח, נגיד 100,000 שקל בחודש, כן? נגיד. לא סכום אסטרונומי, אבל נגיד. ופתאום קרה משהו, הם נפלו, קרסו, לא יודע, קרה משהו. בן אדם הזה הוא לא חושב איך להרוויח 1,000 שקל. הוא לא מסוגל לחשוב על זה בכלל, זה כבד לו. הוא כבר מלכתחילה לוקח פרויקטים שהם בסדרי גודל אחרים לגמרי סניים. כי הוא חושב כבר בסכומים אחרים. בשבילו להרוויח 1,000 שקל זה כמו לפתוח בקבוק של מים, זה כמו לא להצליח לפתוח בקבוק של מים, כאילו זו משימה לא נורמלית. גן ילדים, הוא לא מסתכל אפילו. אז, למה סיפרתי לך את זה? אם חלילה יקרה מצב ואתה תרגיש שמשהו לא בסדר, אין בעיה, אתה... ומתחיל, שוב בונה את אותה המערכת ומגיע לשם. למה אחרי הנפילה היה לי לא קל, לא הייתי אומר קל, אבל כשקמתי, קמתי. למה? כי לפני הנפילה טעמתי את הטעם של דם טרי, טעמתי את הטעם של מה זה להרוויח 100,000 שקלים בחודש. ולא דמיינתי לעצמי אחרי הנפילה שאני אלך לעבוד בתור שכיר בלי, לקבל 25,000 שקל בחודש ולהיות מאושר מזה. שכיר לא, שכיר לא מרוויחים. שכירים מרוויחים 25, לא סכירים. את הרעיון קלטת? כן. ככה שאל תפחד, תגדיל את נפח העבודה באופן כמה שיותר מקסימלי. תשקיע את הזמן שלך בלהביא כמה שיותר לקוחות, כי שם נמצא הכסף. תביא כמה שיותר פרויקטים, קטנים, גדולים, בינוניים, ענקים, תביא הכל. ותבנה צוות. אל תפחד מהוצאות. תפחד מהכנסות קטנות.